והנה, הזובי זר מוכן. איך תדעו שהגבר שלכם רוצה סקס וחושב על סקס? תבדקו אם הוא נושם. כשאלוהים ברא את האדם, קרא לו אליו ואמר לו, יש לי בשבילך שתי בשורות, אחת טובה, אחת לא כל כך. הטובה, בראתי לך שני איברים מקסימים, בראתי לך מוח כדי שתיצור, תתפתח, תעוף על כנפי הדמיון, בראתי לך את שרביט הקסם כדי שתענג את עצמך, תענג את בת הזוג שלך, תוליד צאצאים. הבעיה היא שאין לך מספיק דם להפעיל את שניהם בבת אחת. אני בטוחה שכל הגברים שהכרתם עושים משחק מקדים מאוד יצירתי ומאוד מגוון. זה אומר ככה, נשיקה אחת בפה, 2 סיבובים בשדיים, כמו לכוון תחנות ברדיו, ישן ככה עוד קווץ', נשיפה אחת בפופיק, 3 סיבובים בדגדגן וקדימה לדיגידין דיגידן, נכון? אז ככה, נעביר שאלה כזאת, כמה מוקדם צריך להתחיל המשחק המקדים? הכי מוקדם. הרבה מוקדם. מהבוקר. להכין את זה כל היום, לא? בית להתעורר, בסוף מדברים מה שאני מבינה, מה? תתייחסי על הזין שלו קצת כמו אל טילון, או אל שלגון, או אל סוכריה על מקל. תביאי למיטה איזה דבר מתיקה נחמד, ואם לא הייתי מספיק ברורה, מלקקים את זה מעל אתר החשק עצמו. אתר החשק. וואלה. זה כבר לא בשבילי. אני הייתי כאן, הכנתי לחברתי זר. תעבירו לה. זה מה גודל הזין הזה? זה גם טעים מה שגדל שם. גיבקי. בואי תראי איך את נותנת ביס. תגידי, קמצנית, לא יכולת להביא יותר גדול? את לא יודעת כמה מסתתר במוסתר. רגע, אם נמצאת אותו, הוא יגדל. רוצה לנסות דילדו? מירב, תראי מה הלבישה אותי. את לא מה מצילה. הלבישה אותי.